אנחנו נמצאים כרגע בעיצומם של פעולות לכיבוי השריפה שפרצה פה. מערך הכבאות בירושלים הגיע לפה עם כוח גדול מאוד לשריפה מורכבת. מדובר בבניין שהיו בו כרגע כ8 לכודים, בני משפחה אחת. אנחנו הצלחנו לחלץ את כל 7 בני המשפחה, חוץ מכרגע נעדרת אחת, ילדה, שאנחנו עוסקים כרגע כבר למעלה משעה באיתור הילדה. אני חייב לציין שעוצמת האש הייתה כל כך חזקה שכל הגג של הבניין קרס על הקומה האחרונה. אנחנו להערכתי בשעה הקרובה נוכל לדעת לאן האירוע הזה מתגלגל מבחינת הנעדרת, אם היא נשארה ונלכדה בדירה או שהיא פשוט ברחה ומרוב פחד לא נמצאת פה כרגע. מערך הכבאות הגיע לפה תוך 5 דקות עם כוחות גדולים כמו שאתם רואים, ולהערכתי תוך שעה נוכל לסיים את האירוע. מערך הכבאות כרגע עם 10 לוחמים נמצא שם בעזרת מצלמות טרמיות וכלי חפירה, פשוט כל סנטימטר הופך, כי גג הרעפים שכולו מסתרע על סדר גודל של 300 מטר מרובע פשוט קרס ונשרף כליל. לכן זו פעולה איטית, מקצועית, ייקח לנו עוד פרק זמן, אבל אנחנו לא נחסוך משום כלי טכנולוגי כדי למצוא את הנעדרת. אנחנו לא נעזוב את הזירה עד שלא נסיים את זה כמו שצריך. אנחנו יחד עם משטרת ישראל כבר במשך יותר משעה עושים פה פעולות מאוד מודיעיניות, מאוד אינטנסיביות, כדי לדעת לראות בדיוק איפה הילדה הזאת יכולה להיות. אנחנו פועלים במקביל, לא נחים לרגע, ונעשה את הכל כדי למצוא את הילדה כמה שיותר מהר. יש שם פיר מדרגות שעלו שם, המשפחה הייתה עולה ומשחקת בעליית הגג. לפי העדות ראשונית של הסבתא, ככל הנראה אחד הילדים שיחק בגפורים בקומת הגג.